1, 2, 3, 4, 5, חזק מדי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. להגיד משהו? כן, תגידי. שלום. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, השעה כבר 4 ודקה. זה? איזה לבחור, נו? 2. את אלה? לעשות פליי? אתה רוצה להתחיל כבר? כן, אפשר להתחיל את השידור. טוב, אז תעשה. אז תעשי. הרמת את זה, כן. כן, הכל. הקלטה? מה? הקלטה. הקלטה, כן, זה התחיל להקליט מזמן. אנחנו מתחילים בשידור. אתם מאזינים לכל אורנים. כל אורנים, 106 FM. אתם מאזינים לכל אורנים בתדר 106 FM, תחנת הרדיו החינוכית של מכללת אורנים ושל כל ישראל. אוכלים סרטים, תוכניתו של אביב הרשקוביץ' השלישי. השניים הקודמים פשוט לא הגיעו. משרד הבריאות ממליץ להימנע מלהקשיב לתוכנית הזו. התוכנית הזו עלולה להזיק לבריאותכם. לא, ברצינות, תימנעו מלהזין לתוכנית הזו. יום רביעי בשבוע, ואנחנו בעוד תוכנית של אוכלים סרטים, ואיזה תוכנית מחכה לנו היום, חבל על הזמן. כן, ששמעתם הוא שלא פחות ולא יותר, של גברת... גברת לוין! שלום. שלום, שלום, גברת לוין. מה חדש? אני זהו, אני עכשיו בדיוק הקשבתי לעוד פתיח, וגיליתי משהו מאוד מעניין, שאתה לא סיפרת לי. מה? שאנחנו משדרים בתחנה חינוכית. אה, באמת? לא ידעת? לא. או, אז מה, אז עכשיו אני צריך לשנות את כל הפורמט? נראה לי שנצטרך לעשות קצת שינויים. אוי. כל הסיפור הזה שדיברנו בדרך? מה, זהו? נראה לי לא מתאים. כן. איי, איי, הוא בכל זאת איזו תוכנית מחכה לכם. מי לא יהיה פה? אז באמת נתחיל עם מי שלא יהיה פה. צביקה פיק. לא יהיה פה. שיופיע בתרבותה ביום שבת, לא יהיה פה. הוא היה אמור להגיע לפה, הוא אמור להתארח באולפן, הוא אמור לנגן, אבל הוא הותקף על ידי כנופיה של שפני סלע, ולכן הוא נמנע מלהגיע לפה. אז בכל זאת, אנחנו רק נספר לכם, הייתי מספר לכם, ואין לי את הדף. נועה, אתה רוצה לספר להם? על צביקה פיק? אכן, על צביקה פיק. אז ככה, צביקה פיק מופיע ביום חמישי הרביעי לאפריל, שזה לדעתי מחר, אני כבר די מבולבלת עם הימים. בשעה 9 בתרבות הביוקנעם, מיקום מפתיע. כן. כמה פעמים לא הזכרנו בכלל את תרבות הביוקנעם. נכון. זה גם מדהים שאנחנו מספרים על הופעה באזור, וזה בתרבותה, שזה ביוקנעם. אוקיי, ואת רוצה לספר להם שהם יכולים להתקשר לפה ולקבל כרטיס זוגי? לא.
למה לא? אני רוצה לספר להם שהם יכולים להתקשר, כי אני אקבל כרטיס זוגי בשביל לקחת אותי להופעה הזאת של צביקה פיק. נכון. אנחנו באמת ממשיכים בתוכנית שלנו, אתם זוכרים מספשייל פסח, למה שתזכרו, הרי אף אחד לא מאזין לנו, אבל מי שכן האזין לנו, גברת לוין מחפשת בן זוג. שידך. אז באמת, חבר'ה, אני יודע שאי שם בחוצות חיפה מסתתרים הרבה סוטי מין, או כל מיני אנשים אומללים, תתקשרו. אני מאוד מאוד רוצה שזה סוטה מין, ניקח אותי להופעה של צביקה פיק. אולי נוכל לרקוד ביחד בשיר מעלה מעלה. אז זה השיר שיהיה? הוא ישיר לי את דם חם תוך כדי הריקוד. וואי, דם חם, מי ביצעה את זה? ואז הוא יקיז את דמי במרתף של הבית שלו. במרתף. הלכת רחוק. חוץ מזה, התוכנית שלנו תעסוק עדיין בנושא החופש, כיוון שהסטודנטים של אורנים עדיין בחופש. למרות שכל שאר המדינה כבר לא, אורנים עדיין בחופש. ולכן, אין שיר יותר מתאים מחופשי, זה לגמרי לבד. זה כל כך נכון. נכון? כן. אני לא יכולה לדבר. לא, אנחנו נמצא לך מישהו, אל תדאגי. אנחנו נמצא. אמרת את זה בפעם הקודמת. לא, לא, הפעם זה יקרה. אני לא רוצה להיות לבד. Shake it, hop it.
כן, רוק אנד רול באוויר, לא יאומן, לא יאומן, רק ברדיו אורני 106.2 FM. אנחנו יכולים להמשיך ולהרחיב על צבי קפיק, אבל לפני זה אני רציתי לדסקס איתכם שאלה. אני טלנט של התחנה. טלנט זה אומר שדרן מוכשר ומצחיק, שמגיע לפה, מבדר אתכם. מהכירות עם אביב, אני יכולה להגיד שהוא תמיד היה טלנט. הבעיה היא... זה אף פעם לא עזר לי. אני לא מרגיש... אבל אף אחד אף פעם לא הקשיב לו. נו, נו, תני לי רגע לא את הנקודה, ואז באמת... אבל זה חסר טעם. לא, לא, זה לא חסר טעם, זה רציני. כאילו, זה נשמע הגיוני שבן אדם כמוני יגיע לאולפן, קפה, מאפה, יחכו לו, נכון? אני יודע שקולגות שלי כמו דידי הררי וכל מיני אחרים, שהם לא רעים, הם טובים, פשוט פחות מוכשרים ממני, מקבלים קפה ומאפה בשידור. פה, כלום, נדה. את המים הייתי צריך עכשיו בהפסקה של השיר ללכת להביא. זה נשמע הגיוני? זה נשמע לי מאוד הגיוני, בהתחשב בזה שאתה בעצם לא עושה פה כלום. מה? אני, שאני משדר לכם כאלה שירים יפים, מציע לכם כרטיסים זוגיים בחינם? לי אתה לא עוזר בכלום. נועה? אולי אותו מתקשר בר מזל שהתקשר וביקש כרטיסים להופעה של צביק פיק מחר בתרבותה, ביוקנעם. כן, זה מחר באיזה שעה? בשעה 9. אולי אני אלך? אני לא הולכת איתך. יש לנו באמת... אתה נשוי. לא קשור, נלך שלושתנו. אני לא הולכת איתך ועם אשתך. היינו באמת... אף אחד לא יתחיל איתי, יחשבו שאני הבת שלכם. נגיד שאת משרתת שלנו, מה ההבדל? לא חשוב. בכל אופן, אם יש בר מזל שכן רוצה לקחת את גברת לוין להופעה של צביקה לפיקה... אני מאוד רוצה לך להופעה של צביקה פיק. יפה מאוד. אתם מתקשרים למספר הבא, תרשמו לפניכם. 04-983-87-09. זה נכון, בדקתי. וכדאי, כדאי. בקו עובד. אז שלא תגידו, התקשרתי ולא ענו וכאלה. אם תתקשרו ותהיו נחמדים, נעלה אתכם לשידור, נדבר איתכם, נעשה לכם רק טוב, באמת, וניתן לכם זוג כרטיסים. להופעה של צביקה. אבל רק אם אתם רווקים. לא, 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 לא. יש שם זוגות שעכשיו חוגגים יום האהבה או משהו. אז בסדר, אז יש להם אחד את השני. מה הם צריכים הופעה של צביקה פיק? זה הכי רומנטי. מה כל כך משעמם להם? אין יותר רומנטי. נגמרה התשוקה. יופי, נגמרה התשוקה. זה הזמן להמשיך הלאה. אני אומרת, גבר, תעשה את המהלך. תתקשר, תבקש כרטיסים לצביקה פיק, תזמין גם אותי. ובאמת, צריך להכיר במציאות. לא בא לך עליה יותר, אתה מעדיף צביקה פיק עליה. נועה, את הכרת צביקה פיק, לא? אני מעדיפה לא להיכנס לזה. לא, לא, את תספרי לי ולמאזינים מה קרה שם בדיוק. זה סיפור קצת מביך. נו, דברי אליי. בוא נגיד שהיה חושך והייתי שיקורה ו... זה תמיד מתחיל ככה, משהו. אז כן, סיימנו את הלילה באמת אצלו בדירה. יש לו דירה או יש לו ארמון? אני ראיתי את התכונית המאסטרו של תשמע, ביפ. תשמע, המאסטרו זה היה בתקופה מאוד מסוימת בחיים של צבי קלה. אז הוא עבר לדירת רווקים. הוא מאז גר בדירת רווקים על גורדון פינת בן יהודה. טוב שנתת למאזינים עכשיו את הכתובת. בערך. כן. פחות או יותר. אוקיי. זהו, עכשיו הוא, מאז שהוא שלח את שירה לפנימיה. כן. לפנימיה. שתסיים יסודי. קצת התחילה לצאת משליטה. אז הוא חי שם בדירה, קרוב לים. אוקיי. וככה נפגשנו, ואיך אומרים זרמנו. זרמתם לאן? לים, לירקון? לא, אליו לדירה. אליו לדירה, אוקיי. איפה זה היה? אצלו בדירה. עשינו טוויט, טוויט, טוויט. לא, אז זהו, אז נכנסנו. היה לו קצת קשה במדרגות. הפיליפינית הייתה או אמא שלו עוזרת לו תמיד רק? זהו, תמיד זאת הייתה אמא שלו. אוקיי. אבל הפעם הייתה הפיליפינית. אז לא היית לבד. איך לומר את זה? לא הייתי לבד בכל כך הרבה רמות באותו לילה. אני מעדיפה שלא נדבר על זה. איי, איי, איי. בעיקר שהתבורר שהפיליפינית בעצם לא הייתה פיליפינית. דרך אגב, אנחנו נותנים כבוד לצביקה, כי התוכנית הזאת אוכלים סרטים, עוסקת בסרטים, וצביקה שלנו יש לו פילמוגרפיה עשירה בהחלט, הוא שיחק בסרט, מקודם ביררנו, איך קראו לסרט הזה נועד? אוי, לא. בדרנית של חצות. נכון. עם טיקי דיין. טיקי דיין. טיקי דיין. שהיא זאת ששרה את השיר על עוד יומיים או שלושה, שסוף יבוא להרגשה. אני לא מכיר את זה. זאת שרוצה להתאבד. נו, זה היה שיר פתיחה של התוכנית הזאת, של הסדרה, מתי נתנשק. לא הכרתי.
לא הכרתי. אבל צביקה משחק שהמשחק מאוד מרשים. הוא גם אלחין את הפסקול לסרט שלגר של נכון. הגשש החיוור. סרט מעולה, מומלץ על כל הדעות. לא ראיתי. אוי ואבוי. לא ראיתי. אוקיי, צי מהאולפן. צי. אני לא יוצאת. לא, את יוצאת. אני לא יוצאת, יש בינינו דיל ואני לא יוצאת. בכל אופן, שלגר, מאזינים, לכו ותראו. שווה. ומעבר לזה הוא גם שיחק בסדרה סיטי טאוור. אוי, סדרה אגדית. את זה ראיתי. נכון, את זוכרת את... יש לי בת משפחה ששיחקה שם. זה לא נכון. זה לא מרשים שכל תוכנית אני עולה ומישהו במשפחה שלי איכשהו קשור לסדרה. דעתי זה א' מרשים, ב' מחשיד. מחשיד מאוד, כן. תאמתו אותי. נפתח את אלון המשפחה, אילן המשפחה. האמת היא, אני הלכתי לראות את המופע רוק שהופק על פי השירים שלו, את מרי לו. אתה הלכת לראות את זה? טוב, שיקרתי. לא, לא, הלכתי. בתיאטרון או ב-VOD? זה היה בתל אביב, אני חושב בהבימה. ראיתי שם את גיא זוארץ ויעל בר זוהר מפזזים על הבמה. זה היה לילה קשה. אבל אני מאוד מאוד אוהב את השיר מרי לו. ולכן מאזינים, אנחנו כן נפנק אתכם עם השיר מרי לו. ועל רקע הצלילים האלה, נועה תזכיר לכם, מתי ההופעה, נועה? ההופעה מחר בשעה 9, אתה יודע איפה? לא. בתרבותה, אתה יודע איפה זה? איפה זה התרבותה? זה ביוקנעם. איפה זה יוקנעם? זה המקום למצוא גבר. איפה זה יוקנעם? זה עיר? תחפש את זה ב... תעשו ווייז, תעשו ווייז. נחפש בחנויות הקרובות לביתך. מרי לו, צביקה פיק. תמיד אותו חלום, חלום בשם מרי לו. אז איפה את היום, אמרי לי, מרי לו? רודפת אחרי הרוח, נזרקת כמו בלון נפוח, עכשיו אני כבר לא בטוח שהיית שלי. ירוק ירוק בים מרילו, עם זיכרון רחוק מתוק וחם מרילו. היינו ילדים של שמש ורוח מלטפת חרש, טיפסנו על עצי הרגש כמו פרחי הבר. מרי לו שלי, מה מובה על חוטי מסתבר,
שיר מגניב, שיר מגניב. אני מבינה שהפרענו לך באמצע. כן, רצינו רגע להגיב פה. בזמן שאנחנו ככה משדרים, אז כל מיני אנשים נכנסים לפייסבוק ומגיבים על התוכנית, ומישהו מאזין, אני לא מכיר אותו אישית, אבל הוא קורא לעצמו עמוס פפרה לגורן, או משהו כזה, והוא טוען שהסרט שלגר הוא, אני אגיד את זה בשפה יותר ראותה, לא טוב. זה לא משהו טוען. את בעצמך אמרתי, הקראת לי את המייל. אני חושבת שהמילים שהשתמש בהם היו קצת יותר... בוטות? לא, אל תגידי את זה בשידור, אסור להגיד חרה בשידור. אז אל תגידי את זה. לא, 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 לא התכוונתי להגיד חרה בשידור. לא, כי אומר שזה חרה של סרט, אבל כאילו, אסור לך להגיד חרה של סרט בשידור. זה כן, זה משהו, אבל לא התכוונתי להגיד את זה, כי אני יודעת שזה רדיו חינוכי. אז אנחנו לא נגיד את המילה חרה פה בשידור. זה רדיו חינוכי. זה רדיו חינוכי. אז עמוס פפר עלה. הסרט הוא סרט טוב. אנחנו ראינו אותו ביחד. אופס, חשפתי את הזהות. אבל הוא סרט מוצלח. אביב. ואם אתה לא מאמין לי, אתה מוזמן להתקשר למספר 04-983-8709, ואיך אומרים, נתקמבט על זה, או בעברית... נתדיין על זה. על זה בשידור. רגע, רגע, יש לי עדכונים. יש עדכון, הנה. אז עמוס מגיב לנו בכתב, הוא לא מעז להתקשר. באמת, עמוס. הוא כותב שאביב הכריח אותו לראות את הסרט. לא הכרחתי אותו, זה היה יום כיפור. אוי, טעות. השיחה הזאת הולכת ומדרדרת. טוב, מה השיר הבא שנשמע? אחרי יום כיפור, מוצאי יום כיפור, נועה. למה ישר להגיד יום כיפור? כמו, אני אמרתי, כל הישראלים האלה שקונים סרטים לפני יום כיפור ורואים אותם בדיווידי, באמת. לא, הם בדרך כלל סוחרים סרטים. למה לזכור אם אפשר להוריד? לא, לא אמרתי את זה, לא אמרתי, אסור לי להגיד חרה בשידור. לא חשוב. זו תחנה חינוכית. כן, עמוס. בבקשה, תתקשר למספר 04-983-8709. בבקשה, תתקשר, אף אחד לא מתקשר. כן, אף אחד לא מתקשר אלינו היום. אני מאוד אשמח להכיר אותך, עמוס. או בכלל, מאזינים שרוצים להתקשר. רגע, עמוס הזה, אתה מכיר אותו? שמעתי עליו. פנוי? אני לא יודע אם הוא פנוי, אני יודע שיש לו בן דוד פנוי. בן דוד? כן. אז יכול להיות שזה דווקא... אז אני מפצירה. שהוא גם מוזיקאי, דרך אגב. באמת? כן, הוא מופיע הרבה בארץ. מי זה? שמעתי עליו? הוא מכונה הפפר עליה, אבל אני לא בטוח לגביו. מאזינים, מי שמעוניין בכל זאת להתקשר ולדבר עם גברת לוין שלנו, אז באמת, המספר, 04-983-8709. אולי אם אני אגיד את זה, אז... עכשיו גם תגידי להם שהם יכולים לקבל כרטיס זוגי לצביק הפיק. אני אגיד להם שהם יכולים לקבל כרטיס זוגי לצביק הפיק, אם יתקשרו אלינו למספר 04-983-8709, ואני גם אגיד להם שאני מאוד מצפה שהם יודעים איך להשתמש בכרטיס הזוגי הזה. כן, מה עוד יש בתרבותה? אז הרשי לי לספר לך להקת מקלט 18, כן, יש להקה כזו. מקלט 18, מה הם מקליטו באיזה מלחמה? לא, לא, סיפור ארוך, אנחנו נדבר איתם יותר מאוחר בשידור, דרך אגב, אז תישארו איתנו. רגע, אז יש שם בחורים בלהקה הזאת? רק בחורים, נועה, רק בחורים. וואו. בגלל זה כדאי שנדבר איתם, אולי נמצא משהו. בחורים רווקים? הם נשמעים צעירים. אני לא אכפת לי, אתה יודע, אם הם בקשר מחייב או משהו כזה, אז לי זה לא מפריע. אז ננסה. בכל אופן, הם עושים מופע מחווה לשירי הרוק של אריק איינשטיין. הוא זמר בארץ, מי שמכיר. הוא עשה כמה דברים. מי? אריק איינשטיין? לא שמעת עליו. אולי שמעתי, אבל ראיתי, בטוח לא ראיתי. בכל אופן, יש לו כל מיני שירים מוכרים שהוא עבד עם אומנים אחרים עליהם. הם טוענים שזה מהתקופה הרוקיסטית שלו. בין השנים 1968 עד 1974. מה, אני זוכר את השנים האלה. הוא עבד עם מיקי גבריאלו ועם... שלום, חנוך, חנוך, חנוך. כן, נשמע לי מוכר. אולי, כן, יש מישהו כזה. להקת הצ'רצ'ילים. אני הכרתי צ'רצ'יל מבריטניה, היה ראש ממשלה. זה בגלל שתכנון. כן, לא יודע. בכל אופן הם יעלו שירים מדהימים כמו, מה אתה עושה כשאתה קם בבוקר? מה? אתה עושה כשאתה קם בבוקר? אני? חוזר לישון. מה נשאר לעשות? עוד שירים שהם יעשו, בטח זה את אבשלום, את אל תוותרי עליי, את למה אני לקחת ללב, את מה שיותר עמוק, יותר כחול, ורבים אחרים, ושווה, וכל זה קורה ביום שבת, השישי לרביעי, תנחשי? לא, לא יכול להיות. כן, בתרבותה. לא. שבעיר, עיר האורות, יוקנעם. יואו, יש חיים ביוקנעם. יש חיים ביוקנעם. יש גם בחורים ביוקנעם? כן, ולכן, הבחורים שמיוקנעם, או בכלל מהקריות, או מהים, או ספנים. מה זה חשוב? מכפריסין, זה גם בסדר. פשוט תתקשרו. אני כבר, זה התוכנית השנייה ברציפות שאני מבטיח לנועה, היא תצא לי פה מחתן. באמת, תאמינו לי, זה ממש לא נעים לי לבוא ולבקש ממכם ככה עזרה. ובגלל שאנחנו ככה עושים מחווה לאריק איינשטיין, בואי נשמיע את אחד השירים היותר יפים של אריק.
מצווה ושוב זכר. וזה גם לקבל את הקיץ, נועה. קיץ. יאללה, בואו נברח לים. בואו נברח לים. רק אני ואת הים והשמיים. קיץ בא ושוב זכר. בואי נשאר בים. שם בתוך החול הכי קרוב למים. נעים לרבוץ בחול איתך. כמה חם אני אוהב אותה, והים הזה כולו שלה, ויש לי זמן. חם אני אוהב אותה, והים הזה כולו שלה, ויש לי זמן. כן, כמה חם, אריק איינשטיין, וגבירותיי ורבותיי, איתנו עכשיו על הקו, כמו כל שבוע, קונסטנטין טרנטינוב הדגול. קונסטנטין? שלום, שלום, אביב. שלום, קונסטנטין, מה קונסטנטין, נשמע? שלום, שלום. זאת נועה. שלום, שלום, חרשו, חרשו. קונסטנטין השבוע הולך לדבר איתנו על קולנוע ישראלי, מכיוון שאנחנו עושים ערב מחווה לאריק איינשטיין בעקבות להקת מקלט 18, אז אנחנו נדבר קצת על הסרט מציצים. אני מבין שאתה קשור לסרט הזה איכשהו. כמובן, כמובן, אני קשור לסרט הזה. היה עוד בתקופה היחסית קומוניסטית של ישראל, מצאתי פה את עצמי מתנדב בקיבוצים רבים באזור בצפון הארץ. כמו? אתה יודע, קיבוץ גזית למשל היה אחד מהקיבוצים. רגע, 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 רגע. קיבוץ גזית? מוכר. כן, כן. זה לא הקיבוץ של החייל ההוא? מה? הסיר. הסיריקס, הסיריקס, כן. זה שם הזה היה נראה לי מוכר. כן, כן, נכון. יש לך קשר גם לזה, קונסטנטין? לא, לזה אין לי קשר.
קשר, זה אני דווקא חושב שהאמריקאים היו מעורבים פה בכל הסיפור הזה. בוודאי, בוודאי. אני תופס מרחק מדברים כאלה, זה לא בדיוק התחום שלי, הדברים האלה. כן, אז איך זה קשור למציצים? אז בתקופה הזאת הייתי בארץ, וכידוע מציצים צולם על חוף... על חוף נחל תבור, שזה באזור של קיבוץ גזית, ואני משם, במסגרת עבודת ההתנדבות שלי, הקימת הבית היהודי במדינת ישראל, הלכתי לטייל והגעתי לסט, ומצאתי את עצמי משתתף בסרט, סיפרתי להם, יש לי הרבה ניסיון, עבודה קולנוע ברוסיה, וקיבלו אותי מיד, אני הייתי בתפקיד... הגדול של אלטמן הקטן. אתה... זה אתה? זה אני, כן, זה אני. וואו. אבל בגלל חסך בזמן מסך במהלך הצילומים, התפטרתי באמצע, כל השוטים שלי בעצם ירדו ונשארו מוסתרים, אז לא ממש יכלו לראות. אז זהו, מכיוון שלא... יכול להיות שמשהו נשאר על רצפת חדר העריכה, אם אתה מבין מה שאני שואלת? בדיוק, זה הגיע עד... אשר את הסימנים. תגיד רגע, קונסטנטין, אולי תספר לנו על איזה שוט שנחסך מאיתנו, אבל אתה יכול עכשיו ככה להציג לנו. הקטע שצונזר בעצם, אני כל כך התרגשתי בסצנה שהם מורידים לאלטמן הקטן את התחתונים, ומתפעלים מגודלו של האיבר, שזה בעצם אני כמובן, אני הייתי מעריץ כל כך גדול של אורי זוהר, זה קרה, אני השפרצתי ישר בפנים של אורי זוהר, וזה כמובן צונזר, ואחרי זה בלגן. כמובן שאתה השפרצת מים מלוכים מהים, כן, לכל המאזינים שלנו, אנחנו לא מדרדרים. כן, לא, לא, ברור, היה מים מלוכים מים. אני לא יודעת מה אתה חשבת, מה שזה אחר. לא, אני מכיר אותו, הוא תמיד יורק. קונסטנטינו וזה... זה מנהג טקסי שלנו, יורקים כשאוהבים בן אדם. בסרט של ג'ים קרי. זה נכון, אני זוכרת את זה. אייס ונטורה, קטע חזק. כן. גם שם היית מעורב, לא? גם שם הייתי מעורב. חברים, בואו נתרכז. אם נתחיל עכשיו למנות את כל מעלליו של קונסטנטינו וכל הסרטים שהוא היה מעורב, אנחנו לא נצא מזה. אז אתה... פילמוגרפיה מאוד מעניינת, יקי. כן? תן לי עוד איזה כמה סרטים שעשית, נו. תן לי את זה ככה, ש... אתה יודע, זה היו הרבה גם בתחום היותר, איך אני אקרא לזה, כחול של הקולנוע, בשנות ה-70. כן, זה התנועה המחתרתית, האוונגרדית של הקולנוע, שיצרה את הטרילוגיה או הרביעייה, אני כבר לא זוכר, של כחול, לבן ואדום. אנחנו מדברים על זה או פשוט על סתם פורנו זול? היה פורנו זול, היה גם פורנו איכותי, וגם היה פורנו ילדים שצונזר הפכו מאתרי פורנו. זאת אומרת, זה אפילו צונזר מאתרים הכי קינקים שאתה מראה. נעצור את זה כאן, נעצור את זה כאן. אני רוצה להזכיר לקונסטנטין שזו תחנה חינוכית, אנחנו עמדנו על העניין בתחילת התוכנית. כן. ולכן הייתי רוצה להחזיר אותך לסט של מציצים. למציצים, כן, למציצים. אז אני גם הייתי הבקבוק סודה ש... שמבקשת מיאריק בדיאלוג המפורסם, אפשר לקבל סודה. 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 זה גם, כמובן... וגם שם השפרצת על אריק איינשטיין. כי אתה סודה, נו כן, ניירו אותו, השחקנית, זה סימה איינשטיין. הסרט הישראלי הראשון שעשה OTSים. שמי עשה? הסרט הישראלי הראשון שעשה אובר בשולדר בעצם. כן, נכון, זה נכון. מציצים זה... לטובת המאזינים הבורים. כן, אובר דה שולדר זה צילום מהכתף, ובמציצים זה הסרט הישראלי הראשון שבעצם מצלמים דיאלוגים מעבר לכתף, זה לראשון הנאסה. בלי מצלמה? לא, עם מצלמה. המצלמה מעבר לכתף. המצלמה נמצאת מעבר לכתף של השחקן. אז זה לא שמצלמים עם הכתף. לא, פשוט לא מצלמים יותר שחקן ואז עוד שחקן. כתף מופיע בפריים, אבל גם בסצנה שצונזרה עם ההשפרצה. אז לא הבנתי, הוא היה כתף? לא, הוא היה סודה. זה היה OTS, זאת אומרת, over the shoulder, של הטוסיק של אלטמן הקטן בעצם. זה היה... לטוסיק יש שולדר? זה צונזר כמובן, אז מה נקרא over the shoulder? למרות שזה כאילו מעבר דברים אחרים. הבנתי.
אבל כן, זה היה שוט מהפכני, וכמובן שהוא נשאר בחדרי העריכה, אני חושב שהסרט נחסכה ממנו פרסום עולמי, בגלל צנזורים מהסגנון הזה, זאת אומרת, זה יכול להביא סרט לרמה אחרת לגמרי. יכול להיות שזה הזמן לפרסם את המהדורת בונוס של הסרט. אני הרחיקו אותי מה... הסט לאלתר. אני בכלל לא מדבר איתכם מהארץ, אני אין לי אישור כניסה לארץ כרגע. אחרי הסרט. זה ועוד רבים. כן, עוד פרשיות רבות, נכון. טוב. גם בובה וחני נחמיאס. אתה שיחקת בבובה וחני נחמיאס. גם שם היה איזשהו סיבוך, אתה יודע. אתה היית מחצבה. כן, אני... אז זהו, אני כרגע מדבר איתכם ממדינה אחרת, אני גם זה לא יכול לספר. כן, אחרי הסרט בובה, כולם בחו מארץ, כל הקאסט, גם, כולל חני נחמיאס. אה, אורי זוהר חזר בתשובה בגלולי, מה אתה כותב, אני... כן, הוא ראה דברים שהוא לא ראה לפני כן, ולכן, רק אלוהים יכל להוציא אותו מזה. אני מאוד מקווה שהוא במקום טוב יותר. אני גם, גם. בכל אופן... כמה זמן עבר מאז שדיברנו עם קונסטנטינוב לאחרונה? שבוע, שבוע. שבוע זה הכל? שבועיים. שבועיים, שבועיים, נכון, נכון. ידעתי שזה הרגיש לי הרבה. לא הייתה תוכנית. השאלה אם קונסטנטינוב היה עסוק בלחפש לי גם... מה? בעל? כן. קלה רוסיה? לא, קלה רוסיה זה אולי בשביל אביב, כשאשתו תבין ש... ממנו כבר לא יצא שום דבר, כי היא חיה עכשיו, אתה יודע, כבר הרבה זמן, בעוד מעט זה יגיע, זה יגיע. בסוף היא תבין שזה לא הולך לשום מקום. אז אתה אומר, קלה רוסיה לנועה לוין, זה יכול להיות מעניין. לא, אני יותר בקטע של בעל. אני מכיר כמה. יש לי מבחר, יש לי ארסנל של קלות רוסיות, את רק צריכה לבחור את מינון ההרואין שאת נותנת לה ברגע שהיא מגיעה לארץ בשביל להצליח את אישה. הרואין זה לא הבעיה, אתה יכול לדאוג לאותו דיל גם לגבי חתן? לא, אנחנו מתמחים בשיווק קלות. אז אתה יכול לתת לי אולי טלפון של מישהו שמתמחה בתחום של חתנים? שבוע הבא, שבוע הבא. אנחנו נבדוק את העניין. אני מבקש ממך להפעיל את הקשרים. טוב, קונסטנטין טרנטינוב, אני מאוד מקווה שזה לא הייתה הפעם האחרונה שדיברנו אחרי שמישהו ישמע את התוכנית הזאת, יש סיכוי גדול. זה בסדר, אף אחד לא שומע את זה. שכולנו אפנו מגלי היתר. לחתור להשתלטות על האולפן של הממשלה, זה כנראה מה שיקרה. תוכן מחתרתי, אנטי-ממשלתי. אנטי-ממסדי. כן. אוי אוי אוי. טוב, אז עד שבוע הבא, קונסטנטין, תמשיך לביים, תעשה עבודה נפלאה, כי אנחנו מעריצים אותך. ואנחנו באמת נתראה שבוע הבא, לא? כן, כמובן. אם אני לא טועה. אני לא הולך לשום מקום, אני כרגע בכלא. אז אני, מכיוון שאתה בכלא, אני רציתי רק להגיד לך... הטלפון היחידה שנותנים לי בשבוע, אני מדבר איתך, אתה צריך להעריך את זה מאוד. אז אני מעריך את זה יותר ממעריך, ואם אתה כבר בכלא, אז אני אשמע לך שיר שכתב פעם בחור בשם מאיר אריאל, הוא אומר, עברנו את פרו, נעבור גם את זה, וזה נראה לי הכי מתאים... עברנו את הפורנו, נעבור גם את זה. אז על הצלילים של מאיר אריאל, אנחנו נפרדים מקונסטנטין, עד לשבוע הבא. תודה רבה לך, אביב. תודה רבה לך. להתראות, קונסטנטין. הם עיקלו לי מגבר. גם את המשדר. חברת החשמל יקלו לי מצבר. הם כבר לא צריכים להקל, הם עכשיו שפחם. לא פחם, גז. סכמו לי באר. באר. ראיתי שאני מתדרדר למשבר. התחלתי הוזר. הוא התחיל לעזות. אבל אז אמר לעצמו. עברנו את פרעה. כן. נעבור גם את זה. וואלה, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. זו הצטקלות יפה על החיים. כן. בוא נשמע קצת את השיר. נשמע. טעות במחשב. עלתה לי מיליון כספומט טרף לי יתרת חשבון מזכירה אלקטרונית דחתה לי רעיון שופט אוטומטי שלל לי רישיון לאורך דין מכני שלשלתי הסימון בחריץ הפה אבל עברנו את פרעה נעבור גם את זה
לפעמים אני חוטף את זה באוטובוס צפוף או ביציאה ממגרשת אני דרוך ודחוף לפעמים ברחוב מרוב חיכוך ושפשוף מרוב ביקוש לאיזה אושר חטוף בגב בצלעות לפעמים בפרצוף המרפק הזה אבל עברנו את פרעו נעבור גם את זה יצאנו לשתות למחוץ את הראש על הדלפק פגשנו את מינה בני ושוש אהלן על הכפק אבל המשכנו לחרוש דלפק שני שוב מינה בני ושוש דלפק שלישי ושלוש את מי יכולנו לפגוש כך זה חוזר אבל עברנו את פרעו נעבור גם את זה הסתובבתי קצת זמן ללא מטרה וללא הגדרה וללא פשרה איבדתי גובה וקצת הכרה חשבתי אולי בכל זאת הגדרה שתיתן תשובה חד משמעית וברורה נקראתי על זה אבל עברנו את פרעו נעבור גם את זה ועכשיו אני תקוע בזמן החדיש ולמען האמת אני די אדיש המצב אמנם בישך איני מרגיש אין לי לב לכל החומר שהמרקה מגיש ושלטון העם שוב יורד אל הכביש ואני מתבזה אבל עברנו את פרעו נעבור גם את זה תראו חברים, לא מכל דבר אני באמת סובל לא תמיד אני יודע מה כן ובמה זה גובל אני בדרך כלל אוהב לשמוע אנשים מדברים אבל לפעמים אני פשוט מתפוצץ כשהם פולטים את כל השטויות שלהם אני ממש כזה אבל עברנו את פרעו אז נעבור גם את זה כן, נעבור גם את זה, ואיתנו עכשיו על הקו יגאל מלהקת מקלט 18? כן, הלאה. שלום שלום יגאל, מה נשמע? בסדר. אנחנו רוצים לדבר איתך קצת על המופע שאתם מעלים ביום שבת, השישי לרביעי, זה שבת הקרוב, הקרובה, בתשע בתרבות הביוקנעם. נכון. מופע מחווה לשירי רוק של אריק איינשטיין. נכון, נכון. אוקיי, אתה יכול קצת להרחיב? מה מצפה לנו? מדובר במופע ארוך של כשעתיים בערך 25 שירים. אוקיי. מופע שמקיף את כל תקופת הרוק של אריק איינשטיין המוקדמת. למעשה אנחנו מתמקדים רק בשירי רוק, אין ולא פחות בשירי ארץ ישראל, יותר מתקופת מ-68 בערך ועד 75, זה השם שאנחנו עושים. זה כל הקלאסיקות המוקדמות לשנות, סוף שנות ה-60 ותחילת ה-70. וכל שיר הוא להיט והוא שוף, והוא מאוד מוכר. יש לך דוגמאות לכמה מהלהיטים? כן, כמה טוב שבאת הביתה וסע לאט ועם האדמה וכזה, למה היא לקחת ללב, יכול להיות שזה נגמר ו... ושביר, וכך לך ישבנו לבית, ו... שביר אבל זה תקופה מאוחרת, זה כבר כתב יצחק לפטר. זה 1980. 1980, כן. שני שירים, שניים או שלושה שהם קצת מאוחרים יותר, אבל זה באמת הכי מאוחר שיש. עדיין, זה שירים שווים לכל הדעות. לגמרי. יפה. אתה יכול קצת לספר לי פרופיל על הלהקה הזו, בקלט 18, על השם, עליכם?
אנחנו חבר'ה שמנגנים ביחד הרבה שנים. הגרעין הקשה של הלהקה הזה, אנחנו שלושה חברים, שבעצם מנגנים ביחד כבר איזה מתחילה שנות 2000, והזמר שלנו יחסית חדש, הצטרף אלינו לפני כשנה בערך, וגיטריסט שממש ממש הצטרף אלינו עכשיו. כולם אנשים עם ניסיון עשיר מאוד בהופעות. ואנחנו היינו להקת קאברים הרבה שנים, וגם להקה שכתבה חומר מקורי. ומזה כשנתיים אנחנו רוצים המופע הזה בלבד. והמופע הזה קוצר הצלחה? מאוד, הוא מאוד, אנשים מאוד מאוד אוהבים את ההופעה, וחוברים אליה. ופוגשים אנשים שבאים, באים וחוזרים ובאים. טוב, שמע. אריק איינשטיין לא יבוא אל ההר, אז הר יבוא לאריק איינשטיין. אתם מביאים לעם את הבשורה, מה שנקרא. זה טוב מאוד. וואו. הנה, הצטרפה אלינו עכשיו גברת לוין. אני מצטערת, הטכנאי פה, וואי וואי, הטכנאי פה. מה הטכנאי עשה לך? אני מניחה שלא נדבר. עם מי אנחנו מדברים? אנחנו מדברים עם יגאל, הסולן של הקאט, מקלט 18, שמעלים את המופע מחווה לאריק איינשטיין בתרבות. אהלן, יגאל. אהלן, אני לא רק לא הסולן. אני מנגן בס ואני עושה קולות. אז תדע לך שברגעים אלה ממש אנחנו יורים בתחקירנית שלנו. ממש, כרגע הוציאו אותה מהבניין ועכשיו יורים בה. אבל גם כאילו נגני בס הם גם בסדר. הם הכי טובים. שאלת אותו כבר? על מה? מה הייתי צריך לשאול אותו? נכון, יגאל, התוכנית מחפשת חתן לנועה. אוקיי. אין לך איזה משהו מהלהקה, מישהו פנוי? הלהקה היא להקה די מבוגרת בשנתוני גיל. זה גם אני? זה מדהים? על זה שאף אחד מאיתנו לא ילד. למה? כשאתה אומר לא ילד, בן כמה אתם? אני אגיד לך שהבן אדם הצעיר ביותר בלהקה שזה יניב הקלידן שלנו, הוא בן 37 לדעתי. זה לא ילד? הוא הכי צעיר. זה לא ילד? יפה. הוא נשוי, הוא רווק, הוא גרוש, הוא... בקטע של... אם אתה מכיר מישהו, אני לא יודעת, מישהו מעובדי במה שלכם, משהו. לא, תקשיב, אם את מחפשת פתרון בלהקה שלנו, אז אני... אז זה עבוד. נראה לי שזה... תשמע, אלה האנשים שאתה בוחר לנגן איתם, אז כאילו זה מה שאתה אומר עליהם, ככה אתה מייצן אותם? אבל אני לא אצא איתם, אני רק מנגן איתם. אבל אתה אומר שהם לא ראויים לדייט אפילו רווקה ב-34, שכבר באמת, באמת עשי כבר מאחוריה, וכאילו, וואלה, היא כבר עייפה, ותכלס מה זה משנה. אני לא חושב שהפתרון שלך יבוא מהחבר'ה של הלהקה שלך. אז תקשיב, אני יודע, לכל להקה יש גם עוזרים. אתה יודע, פועלי במה, נהגי מסעיות, נהגי מונית. נהגי ריקשה. זה לא, זה. בישראל אין סצנות. יגאל, יגאל, כל דבר, יגאל, נו. באמת, זה אי אפשר ככה. טוב. מה, רמת הנואשות כזה אחרי זה? קשה, קשה, תשמע. זה כבר תוכנית שנייה ברציפות, גם להקת בית הבובות. אפילו לא חתול. להקת בית הבובות היו פה שבוע שעבר וניסו ולא הצליח. קראנו לציבור. אולי באמת תקרא לציבור להתקשר אלינו כבר. רגע, תעלו לפייסבוק, תעשו שם זה. זה מה שאנחנו עושים. למה אתה לא מעלה אותי לפייסבוק? אני לא יודע להשתמש בפייסבוק. גם אני זקן, גם אני זקן. גם כאן ננבלתי צריך להיכנס לפעולה. אז מה שמענו על ההופעה שלי, גל? אז זהו, הם מבצעים מחווה לאריק איינשטיין, וזה קורה ביום שבת השישי לרביעי. איפה? ב-9, בתרבות השם, בעיר האורות יוקנעם. יואו. אם יש שתי ערים גדולות באזור הארץ, אחת זה תל אביב, השנייה זה יוקנעם, וזה יקרה ביוקנעם. נכון. יוקנעם היא, אין ספק, שהיא נהיית... עיר הרוק, עיר הרוק. הבירה שלה. בירת הרוק. אנחנו מאוד שמחים להופיע בתרבות. הופעתם כבר שם? לא, זו פעם שאנחנו רואים את הרוח, אנחנו מאוד מאוד שמחים, מתרגשים. וזהו, אנחנו מאוד מאוד רוצים כבר להופיע לפני הקהל היוקנעם והעמקים. את המופע הזה הוא רץ הרבה זמן? זה משהו חדש? כן, כמעט, כי קרוב לשנתיים. וואלה, באמת הרבה זמן. הוא רץ קרוב לשנתיים, והוא כמעט לא משתנה, זאת אומרת, אנחנו משנים את השירים מדי פעם, אבל יש לו, ואני רוצה להגיד סקופ, שבמופע הקרוב אנחנו הולכים לעשות מחווה קטנה לחלומות הגבוהים. אופלה, איזה שיר? כן, זה בעקבות, לא בוא נשאיר את זה הפתעה, אבל בעקבות מותו של שמולי קראוס, ובעצם בלהקה הזאת היה פעיל גם אריק איינשטיין, ואנחנו עושים שני שירים, וזה, כבר עשינו את זה לפני קראת, וזה ממש ממש התקבל. את אבשלום אתם עושים? כן. מעולה. אולי ניסה. למה אני אומר את זה? למה? כי השיר הבא שאני אשמיע באמת... יהיה לכבודך, וזה יהיה אבשלום.
כן, ובאמת, על רקע הצלילים של השיר הזה, כן. אנחנו גם ניפרד ממך, ורק נספר, ב-9 ביום שבת. זה לא השלום ששמת. נכון, נכון, יש פה... אתה רואה שהוא בהזנה, אביב. אבל יש פה שיר אחר, כנראה שיש פה איזה בעיה במי שמספר את הדיסק. זה גם שיר מצוין, נכון. נכון, אז תחשבו עליו גם, אוקיי? נתתי לך רעיון. טוב, אז תודה רבה לך, איגל, ונתראה בתרבותה ב-9 ביום שבת. תחשוב על איגל. בכיף, תבוא. נבוא. תודה, ביי. להתראות, איגל. ביי, ביי. שחר מתקלח במקלחת של צבעים, ברבר נושק לפרח וזה נעים נעים נעים. השחר מתקלח במקלחת של צבעים, ברבר נושק לפרח וזה נעים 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 לילה של אגדות טובות לך הם יספרו, לילה של אהבות קטנות לך הם ישמרו. בואי כבר ידה שלי, בחוץ זוהר מטר, בואי כבר רכה שלי, נפל כוכב חבה. השחר מתקלח במקלחת של צבעים, למלשת ירח וזה נעים נעים נעים. השחר מתקלח. כן כן, זה נעים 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 נעים, אבל גם הזמן הנעים שלנו פה מתחיל להתקצר ולא הספקנו כל מה שרצינו, ולכן אני חוזר אל גברת לוין. חבר'ה, אתם לא מתקשרים, היא כבר בבכי. גם המיקרופון שלך לא עובד, וזה בכלל נורא שאני מדבר לעצמי. אז אני אמשיך לספר גם כשהמיקרופון עובד. שאני נאלצת להתמודד עם כל מיני טיפוסים קשים. הנה, רק השבוע. רק השבוע. הכרתי איזה בחור. עכשיו, דיברנו קצת וזה היה סבבה. ואז הוא שאל אותי על איזה סרט, אם ראיתי את הסרט. איזה סרט? נו, של צביקה פיק וטיקי דיין. לא, סתם, סרט אחר. לא זוכרת, אמרתי לו מה שאני תמיד אומרת שאומרים לי על סרט. מה תמיד אומרת שאומרים לך על סרט? לא ראיתי. אוקיי. אז הוא אמר לי, וואלה, מגניב, וזה, בואי ניפגש, נפגשנו. והבחור מביא הפתעה, הנה, הבאתי את הדיסק של הסרט. איזה סרט זה היה? אני לא זוכרת את השם של הסרט. אוקיי. זה שאני אמציא. מה זה, הכלים שלובים 3? זה היה ג'אנגו ללא מעצורים. אה, שלום שלום אני אומר, זה סרט שדנו בו רבות בתוכנית. אבל זה דווקא סרט שראיתי, אני לא זוכרת מה היה הסרט שלא ראיתי. אה, שהוא הביא, אוקיי. אולי זה היה מציצים. אוקיי. שלא ראיתי. שזה חור. או שלאגר. שלא ראיתי. אפילו בצחוק. אפילו לא בצחוק. טוב, אתה רוצה שאני אספר או לא? כי זה סיפור שגם ככה לא נעים לי לספר. נו, אז ספרי, ספרי. אני מצטער, אני אצא, אני אצא. בקיצור, אנחנו יוצאים, וזה, זה סוף הערב, הוא אומר לי, אולי נראה סרט. הבאתי את הסרט. אני אומרת, סבבה. בחור סבבה, נזמין אותו לראות סרט. אנחנו מתיישבים. בחור לוחץ פליי. עיניי חשכו. מה היה שם? במקום סרט עם אריה שואג. נו. היה שם סרט עם... רק לחשוב על זה, אני נהיית קצת חיוורת. נו, המאזינים פה כבר משפריצים ניטים. אז זהו, זה מה שקרה שם גם בסרט. משפריצו ניטים. היו שם שני בנים. אוקיי, זה יכול להיות... איך זה נקרא? אחים בלוז. לא, הם היו בלי בגדים. אז זה היה סרט זה, נו... לא, זה היה פורנו. לא. הבן אדם חשב... פורנו גייז.
שגיי פורן זה מה שיגרום לו להצליח איתי. אתה מבין? אני... עם מה הבחורה מתמודדת פה? איפה מצאת את אני? באינטרנט. עוד פעם באינטרנט. נו, באמת. מה אני יכולה לעשות? ואתם יודעים מי אשם בזה? מה אני יכולה לעשות? אתם יודעים מי אשם בזה? אתם אשמים בזה. התשובה בגוף השאלה. אתם. למה אתם לא מתקשרים? די, מספיק עם הקריאות באינטרנט. בואו נעבור לקריאות ברדיו. המספר הוא 04-983-8709. תתקשרו. זה מספר נכון. זה לא שיש בעיה בקו. לא, לא, אין. זה לא שלא זמין. כאילו, אם אתם לא מתקשרים, אתם פשוט לא מתקשרים. אני גם רוצה לספר בהזדמנות הזו, שבקרוב אנחנו מוציאים פרסים חדשים. אנחנו מחזירים מטרה ליושנה, כמו בזהו זה, התוכנית הנוסטלגית. ואנחנו הולכים להעניק פרסים חולצה ותקליט. ואני מתכוון לזה, תקליט. תקליט ונילה. לא חשוב, הוצלי גוצלי, מה זה משנה? העיקר תקליט מהתקליטייה הישנה. אז אתה אומר שכל מי שיתקשר לבקש חולצה ותקליט, תקליט וקבל חולצה שחורה עם הלוגו, לוגו, אתם יודעים, זה הסמל, של התוכנית אוכלים סרטים. יש שאומרים, סמליל. סמליל. של אוכלים סרטים, אין, שווה, שווה. אבל תגיד לי רגע, החולצה זה בא במידות? ברור, ברור, ברור. אני יכולה לבקש מדיום? את רוצה, את רוצה חולצה של התוכנית? בוודאי, יכול להיות שיצא לי משהו מהתוכנית הזאת. רגע. או, חבר'ה. יש לנו מאזין. היא עמוס על קו הטלפון. זה אותו עמוס משלגר? כן, רק רגע. אנחנו עכשיו, נועה, תבדר אתכם בזמן שאני אעלה אותו על הקו. אני ממש מתרגשת, אני לא יודעת מה לומר. אז רק עכשיו אני מבקש מכם, אם אתם יכולים להתקשר, להזמין אותי להופעה של צביקה פיק, המאסטרו. עמוס, אתה על הקו? אני רציתי שיזמינו אותי. או, או, רגע, רגע, רגע. רגע, אולי הוא יתקשר להזמין אותי. כן, עמוס. מעניינים. חיכינו לצלצול שלך. נעים מאוד. חיכיתי עד דקה 90, אמרתי לו, אף אחד לא יקפוץ, אני אקפוץ. אה, כל הכבוד. יו, רגע, תספר לי על עצמך קצת, עמוס. מה, הוא יתקשר אליי? לא, האמת שאני רוצה כאן... יכול להיות שנועה יצרה כאן רושם של מישהי נואשת ו... מי שלא רוצים אותה, אבל רציתי להגיד שזאת אחלה בחורה. אה, שמעתם את זה מאזינים, אחלה בחורה. א', א'. א', א'. אני קצת מסמיקה פה. לא כל כך יודעת איך להגיב לזה. יש לך איזה חבר להכיר לי? כן, יש לי אחד, יש לי בן דוד האמת. מצוין. פפר עלה. אה, פפר עלה אגדי, זה זמר. לא, זה נשמע לי מישהו ששווה להכיר אותו. או, כן. עכשיו הוא פנוי. הוא פנוי? במקרה. הוא בין יחסים כרגע. זה עניין של דקות, עד שהוא פנוי את הפנוי. אז רגע, עמוס, בוא נעשה כזה דבר. אתה תמצא אותו כמה שיותר מהר. אני חושבת שכבר לא נספיק בתוכנית הזאת, אבל אין ספק שבתוכנית הבאה... אנחנו נעלה אותו לשידור. אנחנו נעלה אותו לשידור. או לפחות אני אספר לכם על הנפלאות, הדייט שלי עם פפר עלה. מצוין. אני ידעתי שהרדיו הזה יביא כיוונים חדשים. עמוס, אני רוצה להודות לך באמת שהתקשרת אלינו. עמוס יקבל חולצה ותקליט? עמוס, לא עמוס, מי זה עמוס? עמוס יקבל חולצה ותקליט? יש. וגם פפר עלה אם ירים את הכפפה. ולא יהיה לו קשה, כי הוא די נמוך, והכפפה היא על הרצפה. לא רק את הכפפה, הוא ירים עוד משהו. סליחה, מה עוד הוא ירים? את הגיטרה שלו, היא לא כזאת, היא יותר גבוהה ממנו. לא, לא, רגע, סליחה, אני רוצה להבין. מה הוא ירים? אם ייפול מסטיק, הוא ירים מסטיק, כל מה שייפול... מי מרים מסטיק? בן אדם שאכפת לו מאיכות הסביבה, נועה. נכון. ואת צריכה מישהו כזה, זהו זה, את ופפר עליה. האמת, יש ירוק בגובה הזה, זה הגמדים של... טוב, זה לא יפה. כן, כן. אז עמוס, אני רוצה מאוד מאוד להודות לך על זה. תודה רבה לך, עמוס. המאזין האלמוני. כן. שאנחנו לא מכירים בכלל, ולא תכננו מראש. ועל רקע הצלילים של להקת קווין, אנחנו ניפרד. אוי, הוא ניתק לפני הזמן, באמת. אוי, לא, משבר באולפן. איזה דבר זה, מנתקים לי ככה פרצוף, נו. אתה טלנט. כן, לא, אני טלנט, מה זה טלנט? חבר'ה, I want to break free queen. Yeah.
כן, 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 כל מה שרצינו זה לצאת לחופשי. ולצערנו אנחנו לא יכולים להשמיע עוד מהשיר המדהים הזה, כי התוכנית הגיעה לסיומה, וענבל פה מפריעה לי לסיים את התוכנית. מגרשים אותנו מהאולפן. ממש, מגרשים אותנו, פשוט לא יאומן. טלנט, תזכרו את המילה, טלנט. אבל לא, אין כבוד לטלנטים. אני רוצה להודות נורא לגברת לוין. תודה לך. על עוד שידור מרשים. ולא תודה לאף אחד כן. ש... ומאזינים, הכזבתם אותנו. הכזבתם, למה, למה? אנחנו אוהבים אתכם, אבל עדיין אוהבים אתכם. ונתראה אתכם בשבוע הבא. אני עוד יש תקווה. ואנחנו נמשיך במאמצנו למצוא חתן. היינו קרובים השבוע באמת, וזה יקרה כבר בשבוע הבא. תודה רבה לכם. שיהיה לכם שבוע נעים. להתראות. תהיו אנשים טובים. ותלטפו שפני סלע. זה חשוב. ביי די ביי פור נאו. ביי.